דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. רש"י אומר, ויקחו לי לשמי. מקשים המפרשים, הלא מצינו בחכמים זיכרונם לברכה שאמרו, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות אפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. ומדוע במצווה זו צוותה התורה דווקא לשמה? ויקחו לי לשמי. מה זה שונה משאר המצוות שפה זה דווקא לשמי? ויש לומר כי אף על פי שמצווה שלא לשמה גם כן נחשבת מצווה ומקבלים עליה שכר, כי אין הקדוש ברוך הוא מקפח השכר אפילו שיחה נאה. אבל מכל מקום, ממצווה שלא לשמה לא יכולים להתקין מקום השראת שכינה, כמו שכתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כדי לבנות מקום להשראת השכינה צריך לעשות לשמה דווקא בכוונה טהורה ורצויה. השאר המצוות זה לאו דווקא להשראת שכינה, אבל מקדש זה השראת שכינה. אז צריך דווקא להיות לשמי, לשמי מצווה לשמה, ואז תשרה שכינה. אז צריך לעשות לשמה בכוונה טהורה ורצויה. חכמים זיכרונם וברכה אומרים, ושכנתי בתוכם. בתוכו לא נאמר בתוכו של המשכן, אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מישראל. פירוש שעיקר המקדש והשראת השכינה הוא בלב של איש הישראלי, כמו שאומר השל"ה הקדוש, לכל צדיק הוא מדור לשכינה. אם כן, כמה צריך האדם לטהר ולזכך את ליבו שיהיו המעשים לשמה בכוונה טהורה ורצויה? כי השראת השכינה לא תוכל להיות שלא לשמה. חכמים זיכרונם וברכה קדושים, שעבדו את השם בכל לבבם ונפשם, לא הסתפקו בזה וסידרו תפילה, וטהר ליבנו לעובדך באמת. כי אין שיעור לטהרת הלב, כמו שאומר המסילת ישרים פרק תז, וזה לשונו. כי מי שיודע לטהר ליבו יותר, הוא המתקרב יותר למקום באהוב אצלו יתברך. מי שיודע לטהר את ליבו יותר, הוא המתקרב יותר למקום ואהוב אצלו יתברך. מרן הסבא מכלם, זכר צדיק לברכה, סיפר כי כמה פעמים רצה לעשות איזו פעולה שתמצא חן בעיני ריבו הגאון רבי ישראל סלנטר, זכר צדיק לברכה. אז כל פעם הוא חיפש איזו פעולה תמצא חן בעינה, וכל פעם מצא רבי ישראל סיבה לביקורת במעשים שהוא עושה. כל מעשה שהוא ניסה לעשות שימצא חן בעיניו, שיהיה מושלם והכל, מצא לו ביקורת במעשה. אם כן, כמה קשה לעשות מעשים לפני הקדוש ברוך הוא שיהיו רצויים לפניו. אם אצל רבי ישראל הוא לא עבר את המבחן עד הסוף, אז מה אצל הקדוש ברוך הוא שיודע נבחי נפשו שכל עושה ועושה? כמו שאמר המסילת ישרים בפרק ט', כשם שאין עולה על גבי המזבח של מטה אלא סולת נקייה מנופה בשלוש עשרה נפה, שכבר טהור לגמרי מכל סיג, כך אי אפשר לעלות על רצון מזבחו העליון להיות מעבודת האל השלמה והמובחרת, אלא המובחר שבמעשים הטהור מכל מיני סיג. זה מה שאמרו לנו חכמים, כדי שהלב יהיה מוכן להשראת השכינה דרושים מעשים טהורים מכל מיני סיג. זוהי כל העבודה של אדם בכל ימי חייו, להשתדל לעשות מעשים שיהיו רק לשם שמיים. וכבר למדנו שהרמב״ם בסוף מסכת מכות על הגויים, הוא אומר
במשנה האחרונה, שאם יעשה האדם מצווה אחת כל ימי חייו, ולא שום פנייה ונגיעה, יכול לקנות בה עולם הבא. אחת. אז לעשות מצווה בשלמות ללא שום שיג, לא פשוט. כדי שיעלה על מזבח רצון השם. מספרים כי בימי הגר"א מווילנה, זכר צדיק וקדוש לברכה, חי איש שהיה צם משבת לשבת. תענית הפסקה. לא אוכל ולא שותה יומם בלילה שבוע. משבת לשבת. ובכל ערב שבת היה הולך למקווה. ובאמצע הדרך היה יושב לנוח על גבי אבן אחת. וכל ילדי וילנה היו מתאספים לראותו. ציווה הגאון, זכר צדיק וברכה, שהילדים לא יתאספו יותר. ומני אז לא היה יכול שוב לצום. ואומרים בעלי המוסר שאין ספק שהאיש הזה היה צדיק גדול וצם לשם שמיים, ולא בגלל הכבוד הזה שהילדים מתאספים לראותו, אלא בתוך צדקתו התערב שמץ מהכבוד הזה שהילדים חלקו לו. אף על פי שהכבוד הזה בטל במיעוטו, בכל זאת, כיוון שחסר לו הכבוד הזה, כבר לא היה מסוגל לצום. מכאן רואים כמה אדם צריך לדקדק במעשה. אז זה לא יאומן כי יסופר. אדם מקבל כוח בשביל טיפ-טיפונת כבוד, שהוא לא מתכוון. טיפ-טיפונת כבוד שהוא לא מתכוון, הוא לא מתכוון. אבל הטיפ-טיפונת הכבוד הזאת שמהולה בתוך הכוונה לשם שמיים, נתנה לו את הכוח לצום שבוע, כל שבוע. אבל אם הילדים הפסיקו לבוא, הכל נפל, אין לו כוח לצום יותר. אתם שומעים מה זה טיפ-טיפונת של מה מחזיק בן אדם? זאת אומרת, אם נותנים הערכה למישהו בדרך שהוא הולך, אתה דוחף אותו קדימה, אתה עוזר לו לאין שיעור. ואם אתה לא נותן לו את הערכה המתאימה לפי מעשיו, אתה מוריד אותו. לא יהיה לו כוח נפשי לעמוד במשימות. דחף קטן, עידוד קטן, אתה יכול להוציא מהבן אדם פי כמה וכמה ממה שהוא חושב שהוא מסוגל. זאת אומרת, אדם לא יודע כמה הוא מורכב. עקוב הלב ואנוש, מי ידענו? מי ידענו? כשאומרים ותאר ליבנו, זה מכל סיג של כבוד, מחשבה זרה, תאווה כלשהי, וכו' וכו'. הובא בתוספות במסכת חגיגה דף ט' בשם הירושלמי על אחר, אלישע אחר. למה הוא יצא לתרבות רעה? אלישע היה הבן של אבויה. אבויה היה מגדולי ירושלים. וביום שבא למול אותו קרא לכל גדולי ירושלים והושיבם בבית אחד. רבי אליעזר ורבי יהושע הושיב במקום אחד. ישבו ונתעסקו בדבר תורה, ירדה אש מן השמיים והקיפה אותן, כמו במעמד הר סיני. אמר כך, כה גדול כוחה של התורה, אם יתקיים הבן הזה, אני מקדישו לתורה. ולפי שלא הייתה כוונתו לשמיים, לפיכך לא נתקיימו בו. זאת אומרת, הכוונה שלו הייתה, אני מקדיש את הבן הזה לתורה, בגלל שהוא ראה את כבוד התורה. ראה מה התורה מחוללת. וזה נורא והיום. הרעיון הזה שבגלל כוונה זו שאינה לכבוד שמיים, בשביל זה יצא אלישע לתרבות רעה. על זה אמר הסבא, זכר צדיק וברכה מכלם, הלא האב לא למד איתו תורה,
אלא הביאו לבית הספר. בכל זאת, אם כוונתו לא הייתה תורה מכל שמץ לשם שמיים, כבר יצא הבן לתרבות רעה. זאת אומרת, אם לא הייתה לו שום כוונה, המצב היה יותר טוב. אבל כיוון שהכוונה הייתה לו לשמה, זה גרע יותר. אם כן, על אחת כמה וכמה המורה שלומד תורה עם הילד, ויש בו איזה פנייה שלו לשם שמיים, כמה הוא גורם שהתלמידים יצאו לתרבות רעה חס ושלום. תלוי מי המלמד. אפילו שבשיעור המלמד או הרב יכול לדבר לעניין, יכול להגיד דברים נפלאים, מרוממים, חידושים, מוסר, הכל נפלא. אבל אם הוא בפנימיותו לא בסדר, לא כשר, זה ישפיע על התלמידים. זה יקלקל אותם ויוציא אותם תרבות רעה. לפני מספר ימים, הרב עדס דיבר עם בוגרים של הישיבה מעשרות שנים, שמתאספים פעם בשנה, פה בבני ברק. סיפרו לי ששם הוא דיבר גם על הזיכוי הרבים, החזרה בתשובה. הוא אומר שיש להתבונן ולהבדיל בין חוזרים בתשובה לחוזרים בתשובה. תלוי מי החזיר אותם בתשובה, אז רואים לפי התשובה איך הם מתנהגים אחרי זה, יודעים גם מי החזיר אותם בתשובה. זאת אומרת, זה תלוי גם במי שמעביר להם את הדברים ואיך הדברים מתקבלים על ליבותם. אז פה רואים שאם הכוונה היא לא לשם שמיים של האבא, אפילו שהוא לא למד איתו, כמה השפעה יש לבן. ועל אחת כמה וכמה מורה שלומד תורה עם הילד, יש בו איזו פנייה שלא לשם שמיים, כמה הוא גורם שהתלמידים יצאו לתרבות רעה חס ושלום. מורים, מחנכים ומדריכים, גורל ילדי ישראל ועתיד האומה הופקד בידכם. דעו מה שיש בידכם לתקן במחשבה טהורה לשם שמיים, ודעו מה שאתם עלולים חס ושלום לפגום בשמץ של פנייה עצמית וכוונה לא טהורה. את כל זה יתבעו מהם. זאת אומרת, קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים, מקבל משמעות נוספת וחדשה. זה לא רק קשוט כדי שתוכל לדבר בדברים שאתה בעצמך מתוקן בהם. שלמדנו השבוע שאם אדם אומר דברים שלא כראוי, אמר החפץ חיים, דהיינו שהוא לא ראוי להם, הוא לא עושה אותם בעצמו, אז אין ראוי שהוא יגיד אותם לאחרים. והעצה שיגיד, כולנו נתחזק ב. ולא יגיד, כאילו הוא צריך לחזק רק את האחרים, ובו אין צורך בחיזוק. אז רואים עד כמה הדברים האלה משליחים על אלה ששומעים. לכן אמרו חכמים, אם הרב דומה למלאך השם צבקות, תורה יבקשו מפיהו, ואם לאו, אל יבקשו מפיהו. זאת הנקודה החשובה שצריכים לדעת, ולכן כשכתוב פה ויקחו לי, אז כתוב לשמי, כיוון שהשראת שכינה יכולה להיות רק בלשמה, ולא לשמה לא יכולה להיות השראת שכינה. וצדיק שהוא מדור לשכינה, אז הוא חייב להיות כזה שאין בו שיג שהוא חס ושלום לא בסדר, אחרת לא תשרה שכינה עליו. ממילא ראינו שגם אנשים שהם נחשבים צדיקים מאוד, ואפילו בדורו של הגאון מווילנה, ויכולים ומסוגלים לטענות לא 40 יום, שבוע שלם, בלי לאכול ולשתות, אם יחסר להם הטיפונת כבוד של ילדים, לא של מבוגרים, של ילדים, אין כבר כוח לצום.
טיפונת מעורב בתוך זה, מקלקל את הכל. אתם שומעים מה זה? אז מפה רואים גם כמה זה חשוב עידוד, או ההפך, וכמה חשוב שלא תהיה פנייה למלמד, להורה ולמורה, כדי שהתלמידים ייצאו מהוגנים, יוכלו באמת להגיע למה שהתורה מבקשת מאיתנו כולם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לביקור חרבון תורה שנאמור, אבל אנחנו מסלמה עצמגו יחדים תורו יעדים.